האורחת שלנו הערב היא סגנית שר החוץ חברת הכנסת ציפי חוטובלי, וזה מאוד מאוד משמח שאיתנו הערב, כי כל דקה שתראו אותה פה, אתם יודעים שהיא לא עולה על הר הבית ולא בונה בית מקדש שלישי. סגנית השר חוטובלי. אנחנו יודעים, אלוהים צופה בתוכנית הזאת בכל רגע. אלוהים, בעלי נמצא בקהל. נכון. ערב טוב לך, גברתי. ערב מצוין. זה בדיוק הזמן לצאת להפסקת פרסומות קצרה. תגידו תודה רבה למאור זגורי, כיף שבאת. שנחזור, סגנית השר חוטובלי, תענה על כל השאלות הקשות. יהיה מעניין, כבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. תודה רבה לכם על שחזרתם. אני מזכיר לכם שאתם יכולים למצוא אותנו גם באפליקציה החדשה של ערוץ 10, וגם בפייסבוק, ויש לנו טוויטר, ויש לנו אינסטגרם, ויש לנו אתר, וגם לציפי חוטובלי יש, הוא הוקם על הריסות של שרת ערבי. תגידו שוב שלום לסגנית שר החוץ, ציפי חוטובלי. שרת זה כזה דאבל מינינג. במיוחד בשבילך, משרד החוץ, יש לו נוהג כזה, שכל פעם שאני נכנסים לפגישה דיפלומטית, מביאים מתנות. אז במיוחד בשבילכם הבאתי לכם מתנות מיוחדות, made in the התנחלויות. הופה! יש גם איזה מסומן? בוודאי שזה מסומן. איפה הסימון? אני רוצה לסימנו את זה. תודה רבה מאוד. אני רוצה להגיד לך משהו. אני רציתי להביא לך חתול מההתנחלויות, אבל אורי אריאל גירש את כולם. האמת שבעוד 10 שנים חנין זועבי תהיה שם כדי להכיל אותם, תודה. תצטרפו לקמפיין, אנחנו מעצימים את כל המפעלים בהתיישבות שתורמים לדו-קיום בין יהודים לערבים. אנחנו משווקים עכשיו מוצרים מההתנחלויות, זה הדבר החדש. תודה רבה מאוד על המתנות, ולפני שמתחילים, הנה באמת גם חלק ממאמצי, חלק קטן ממאמצי ההסברה שלך בחודשים האחרונים בתקשורת העולמית. We are not occupiers in our own country. This is our land. The Jewish nation got back to their homeland. Those places, Jerusalem, is the holy capital of the Jewish nation. Israel is the Jewish state. We got our Jewish heritage here, 3,000, 4,000 years to this land. Just the Palestinian leadership denies the historic roots of the Jewish people to the Jewish Temple Mount. השתכנעתי. טוב, לפחות אחת, כי... בגדול, הדרך שלך לשכנע את העולם שאנחנו הישראלים צודקים היא באמצעות התנ״ך. את בטוחה שזה רעיון טוב? כי עכשיו כשביבי יבקש מאובמה בסיוע צבאי, אז אובמה יכול להגיד לו, עזובתי, כבר יש לך ערוב ושכין ודבר, מה? תראה, קודם כל, אני גנבתי את זה מבן גוריון, הוא התחיל עם זה, עם הסיפור הזה. גם מנהיגים חילונים סחרו בספר הספרים, לאורך השנים, בהיסטוריה של מדינת ישראל. ואיך זה עובד לנו עד עכשיו? אני אגיד לך, זה עובד לא רע בכלל, אני עוקבת, אני אוכל להגיד שהמצב שלנו בכל מה שקשור להסברת הסכסוך הישראלי פלישתי, צצות, התקשורת הבבלית היבוסים אנטישמים, אבל הבבלים אוהבים אותם ככל. אני חייבת להגיד לך משהו, אנחנו למעלה מ-20 שנה נתנו לשמאל להסביר שזה לא שלנו, ואז הגיע הסי ואהוד אולמרט מכר להם את הכותל, ואז הפלסטינים הלכו לאונסקו, כאילו, את בונה על זה שמתוך הכלא הוא לא יתבע אותך דיבה? מה? רק שנייה. ואז הגענו למצב שהפלסטינים הלכו לאונסקו ואמרו שהכותל זה אתר מורשת פלסטיני מוסלמי, שהוא החניון של הסוסה של מוחמד. לשם הגענו. זה לשם הגענו. גם הגענו למצב שהגרמנים אומרים, לא, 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 זה אנחנו עשינו את השואה. גם לשם הגענו. שלב א' של תוכנית שני שלבים, השלב הראשון היה להדביק למופתי את השואה. והשלב השני לברוח מפה בריצה. לא, גרמנים קצת הרסו לנו עם זה, אבל השלב השני היה להוציא את התנועה האסלאמית מחוץ לחוק, ואת זה עשינו השבוע ואני מאוד גאה. אני מרגישה קלה נורא גדולה מאז שהם לא יצאו. אני רגועה יותר, באמת. נדע שר חוטובלי, את לא חושבת שזה מצער שהמקום היחיד בחוץ לארץ, שאיתו היחסים הדיפלומטיים שלנו הם תקינים, זה ההתנחלויות?
להפתיע אתכם. כשמדינת ישראל קמה, היו 33 מדינות בעולם שהכירו בקיומה. היום יש לנו יחסים דיפלומטיים עם 159 מדינות. זה לא בדיוק בידוד מדיני, תשמעו חברים. אני בכלל יש לי תפיסה אחרת. אני עשיתי אחד ועוד אחד. יום רביעי שעבר איחוד האירופי הודיע על סימון מוצרים. שישי בלילה, פיגוע טרור ענק בפריז. אני אומרת, המוסלמים מאוד לא אהבו את הרעיון. סימון מוצרים לא התקבל טוב. גם בקהילה המוסלמית. אם אמרת היו מקשיבים לכם, אתם אמרתם, אל תיתנו להם אקדח לסימון מוצרים. אבל באמת, אני רוצה להגיד, בתקופה כזאת של פיגועי דריסה והתראות על חטיפות, מאוד מאוד מסוכן בטרמפיאדות, בטרמפיאדות בשטחים. את בטוחה שאת משמשת דוגמה טובה לציבור כשאת תופסת טרמפ על כל פיגוע? באה אישה נחמדה, נתנה לך מתנה, עוד בלי המדבקה, ואת... את מרגישה שאת תופסת טרמפ? מנצלת את זה לצרכים הסברתיים, זה כן. אנחנו אבל חשבנו שאחרי הפיגוע בצרפת העולם יגלה יותר הבנה אלינו, והנה, הנה שרת החוץ הבאמת לא מאוד חכמה של שוודיה, היא דווקא קושרת בין דאעש לבין הסבל הנורא שאנחנו מסביבים לפלסטינים. יש לנו איזה תוכנית ב' חוץ מאשר להוציא את הפלג הצפוני של אירופה מחוץ לחוק? תראה, האמת שעד עכשיו כל ישראלי שנתקל בברגים שנשארים שם בחוץ בכל תהליך הרכבה של איקאה לא הבין איך זה קורה, היום אנחנו יודעים מאיפה הם נפלו. אבל את מבינה... אבל את מבינה, יש לנו בעיה עם העולם. העולם לא מוכן שאנחנו רק נהיה צודקים. לנו יש בעיה עם העולם, לעולם יש בעיה עם האסלאם הקיצוני. כן. שמהר מאוד מתנגשים בקרחון הזה שנקרא האסלאם הקיצוני ומבינים שאנחנו הבעיה הכי קטנה שלהם. גם השבוע, הם לא היו מוכנים לוותר באמת על משהו שגם אנחנו חושבים שהוא לא צודק, סימון מוצרים מההתנחלות, אבל זה מה שהם עושים. אז בואו נעשה את מה שאתם אומרים, בואו נחרים את העולם בחזרה, בואו נחרים את אירופה בחזרה, בואו נחרים את כל העולם בחזרה, הרי אנחנו נמצא ולא צריך אותם. מי מציע את הרעיונות הזויים האלה? רק אתם מציעים את הרעיונות הזויים האלה. דני דנון, אוקיי, אני כל כך שמח שקראת לרעיונות הזויים, כי דני דנון ואיילת שקד, וינון מגל, קוראים ומציעים הצעות חוק להחרים את מי שמחרים אותנו. זאת לא מדיניות משרד החוץ. בסדר גמור. אנחנו ביחסים מצוינים עם כולם, ואגב, לא, אנחנו לא! אני אגיד לך עוד משהו, אם האירופאים ימשיכו להתייחס אלינו כל כך לא יפה, מדינת ישראל כבר מצאה את האקזיט שלה, סין, הודו ויפן, כלכלות מאוד חזקות ומאוד חשובות, הן כל כך רחוקות שהם לא רואים את הפלסטינים. כן. הם לא רואים שום דבר, כי אנחנו לא יכולים למכור להם את הציוד מודיעין שאנחנו רוצים, כי ארצות הברית לא מרשה לנו. לא, לא, לא. אני רוצה להגיד לך שעם הודו יש יחסי סחר מדהימים, וסין משקיעה בישראל, וחזרתי מיפן בקיץ האחרון. יחסי סחר שיש לנו עם הודו זה סמים של חבר'ה שנוסעים שם אחרי צחר. לא, לא, לא. הרבה תינוקות. אפילו אמריקאים, הרי כנסי לאוניברסיטה בארצות הברית היום, זה חוויה מאוד מאוד לא סימפטית. שמעתי השבוע, קראתי השבוע, שאגודת האנתרופולוגים האמריקאים קוראת להחריב את ישראל. אלה אנתרופולוגים, אפילו הם מתנערים איתנו. זה אנשים שהם רגילים לראות תרבויות שבהם שותים דם ישירות מהעז ומחריבים תולה להרגש. הם מחרימים, מתנערים, אומרים לא, זה לא. לשמחתי, כמות האנתרופולוגים בעולם הולכת ופוחתת, אין סכנה. אז האסטרטגיה שלנו, אנחנו בונים על דמוגרפיה, דמוגרפיה. כן, זה מה שעשיתי להגיע, מאזן הדמוגרפי לא לטובתנו מול אף אחד, אנחנו לא... מול דתיים, מול חילונים, אנחנו הולכים לנצח בגדול. כן, אנחנו פשוט לא באותה קבוצה. אני יודעת, אני רק מודיעה לך. במסגרת כל החדשות הרעות שאתה אוהב לאסוף. אתם הולכים להפסיד גם שם. כן, שיהיה לנו בהצלחה. לא כיף להפסיד. אני התחלתי ליהנות בזה. מלהפסיד? כל הזמן מפסידים, אין ציפייה. אני שמעתי על החלום שלך לראות את דגל ישראל על הר הבית, וזה מדהים, כי גם לי יש חלום, חלום שחוזר על מה שקורה לנו שעה אחרי החלום שלך. ובחלומי רודפים אחרינו, ואנחנו רצים ורצים, ופתאום נופלות לנו כל השיניים מההדף. ואז אנחנו מגיעים לחדר גדול, ופתאום נהיה שקט, ואנחנו מבינים שאנחנו באום. ערומים. עכשיו, אנחנו מנסים לצעוק, מנסים לזעוק, אבל לא יוצא לנו קול, לא יוצא לנו קול, כי תכלס אין לנו באמת מה להגיד. וכולם צוחקים עלינו, ומצביעים עלינו, וצוחקים עלינו, ותמיד אני מתעוררת, אבל אתם עדיין בשלטון. אני חייבת
לשאול אותך משהו. זה שהייתה כזאת מתקפה ציבורית על החלום שלי. לפני שנה היו כאן אנשים, אתם בין האנשים האלה, שחלמו שבוז'י הרצוג יהיה ראש ממשלה. זה הזוי. ואני כן חושבת שהמקום הקדוש ביותר לעם היהודי, כן, זה הר הבית, חברים, זה לא הכותל, שהמקום הזה יהיה מקום... בזלזול. זה לא הכותל. זה היה קיר תמך, זה היה קיר תמך, שהרבה שנים דרכו התגעגעו למקום הקדוש ביותר. איפה זה נעצר? קבר רחל? ה-SMS-ים מקבר רחל, על מה נוותר? יש כאן... לא, עכשיו ברצינות. אנחנו לא מוותרים על כלום, בגלל זה בחרו בנו, בגלל זה בחרו בנו, בגלל זה אנחנו בשלטון, תודה לאל. אני אומרת לך, אני אומרת לך. ולכל המצביעים שהצביעו לליכוד, נתנו לנו 30 מנדטים, תודה רבה. לא על טריטוריה, לא על כלום, המאבק הזה הוא מאבק, האם מדינת ישראל יכולה להתקיים. עכשיו, אתה יודע מי הבין את זה? אני רוצה להפתיע אותך. שר החוץ הבריטי שהחזיר את המנדט. הוא חזר למדינה שלו ואמר את המילה הבאה, אומר, יש כאן שני עמים, אחד רוצה מדינה, והשני רוצה שלשני לא תהיה מדינה. זה לא השתנה מאז. השנה 2015. זה לא השתנה מאז, ליאור, זה לא השתנה. בוודאי שזה השתנה, משום שבינתיים אנחנו... נכון, גדלנו, צמחנו, אנחנו כאן אוכלוסייה, מדינה, כלכלה חזקה. מי עושה לינצ'ים? לא אנחנו, ערבים עושים לינצ'ים, אנחנו לא עושים לינצ'ים, סליחה. תחנה מרכזית באר שבע לפני חודש. אף אחד לא התכוון, אף אחד לא התכוון שם. לפעמים מפלק לינץ', אני יודע את זה. לא, לא, לא. אף אחד לא התכוון. אף אחד לא התכוון לחסל את משפחת דוואבשה. אף אחד לא התכוון לפגוע במוחמד אבו ח'דיר. יש. אף אחד לא התכוון לעשות המון דברים. כולנו נלחמים עכשיו מול הערבים, ובצדק, מול הטרוריסטים. אבל תראי בינתיים מה קורה בפנים. מאוד פשוט. אנחנו צודקים, זאת הארץ שלנו, אנחנו לא נוותר עליה. אבל צריך רגע לראות, לבחור את הקרבות שלנו. לא צריך את דגל ישראל על הר הבית בזמן שאנחנו במיצב לא מצליחים לנצח את העולם. מותר לחלום, לחלום זה חשוב. לא, החלום שלי זה שאתם תמשיכו לבקר אותנו ושאנחנו נמשיך להיות בשלטון. ככה אגב התחלתי את הקריירה שלי, ערוץ 10, אולפן, מלא שמאלנים. אני רוצה להגיד לפרוטוקול ולינון מגל שמגלה עניין מוזר בתוכנית הזאת. לא בהכרח כולם פה שמאלנים, למרות שהחברי הכנסת מהימין טורחים לומר את זה פעם אחרי פעם. זה נותן לנו קולות במרכז הליכוד. זה נותן לך קולות במרכז הליכוד, יפה, לפחות את מודה. אני מבינה שהר הבית יקר לליבך, אבל באמת היית חייבת לעלות לשם גם בערב החתונה שלך. עם כל הכבוד ללתת את ההזמנה ביד, הרי אלוקים נמצא בכל מקום. ואין לי ספק שאני מגיע לחתונה שלך, כי אלוקים אוהב לעשות שמח. קודם כל, אלוהים הגיע לחתונה שלי, ואיך אני יודעת, היו 2,500 איש, אין סיכוי שהיה אפשר להשתלט על הבלגן אם הוא לא היה שם. איך הוא רוקד? הוא רקד עם זהבה גלאון? אז זהו. אני גם הצלחתי לזכור שביום החתונה שלך בחרת לעשות את התמונות חתן קלה בלוקיישן ייחודי למרגלות הר הבית. מעלות, אני מבקשת. מה זה? על הר הבית, לא למרגלות. למרגלות זה הכותל. המדרגות. למעלה, כן. על השפיץ ישבת? כן. שזה באמת, זה יפה וזה, ואני גם מבין אותך בתור מי שהתחתן, עוד פעם יפו, עוד פעם זה, לעשות משהו שהוא בלב הסכסוך זה נדיר, זה לא, אתה לא יודע, זה הרבה. הצלם שלכם, הצלם שלנו עשה לנו בעיות מטורפות, הוא בא כזה עם הקסדה ופרס ושפט. הצלם שלכם, כי שלנו עשה לנו... הצלם שלנו זה היה אייפון. אף אחד לא הסכים. לא, כי דמיינתי איך הוא יושב, הוא כאילו אומר לבעלך, אור, טיפלה, טיפלה, עוד טיפה, שיראו מאחוריך את הצטת מלחמת דת. אני רוצה שהילדים יראו... היא לא יותר פשוט, במקום להדליק את המזרח התיכון, להביא מכונת אשן? אני מתחיל לפחד לחשוב איפה עשית מסיבת רווקות, במערת המכפלה? מה לקחת? ערב בנות בקרווילה במכה? מה... אבל באמת שואלים, את אישה כל כך משכילה, עם שני תארים אקדמיים וחצי, את רואה מה קורה, את מבינה באיזה מלחמת דת, באיזה מזרח תיכון אנחנו נמצאים. זה מה שדחוף עכשיו, להציב את דגל ישראל על הר הבית? עדיף דגל דאש. אני רוצה להגיד לך שריבונות ישראל על הר הבית זה אחד הדברים החשובים, כדי שבסופו שלהם יהיה חופש דת לכל העמים פה בסביבה. והמדינה היחידה שמאפשרת את זה היא מדינת ישראל, ואני בעד שיציבו מצלמות על הר הבית כדי שיראו מי עושה פרובוקציות ומי לא. את רוצה פה מדינת הלכה? מה פתאום? מדינת ההלכה האחרונה שהייתה הייתה מלכות חשמונאי והיא קרסה באחת. אנחנו לא מאמינים בזה. אבל אתם בדרך לשם. היהדות לא מאמינה בזה. אבל אתם בדרך לשם. לא, אנחנו ממש לא בדרך לשם. אתם אומרים לגרש חתולים אחרי שבדקתם להם מלמטה הם מסחרים את הכבוד כי אסור לפי ההלכה לסרס אותם. חוץ מזה יהיה לך כיף במדינת ההלכה, באמת. בתור משפטנית, ייתנו לך לשבת במושב האחורי בדיניין בדרך לבית המשפט העליון. היהדות היא נגד מדינת הלכה, הקונספט הזה הוא קונספט איראני. אנחנו בעד מדינה יהודית, זה שונה בתכלית ממדינת הלכה. שמאלנית בוגדת.
זה מאוד מתעתע, כי חלק גדול מהזמן היא אומרת דברים הגיוניים לגמרי. נכון, ואז פתאום היא גם נחמדה כזאת. מעולה את אחד, בום! היא עושה הכל רגוע. מה יורא עכשיו? תגיד, זכת שיהיה הרבה את חמש. זכיות. מסתירים את כל ה... יש לך ילדה קטנה, שתהיה בריאה. מעיין. מעיין, עמודה. כמו כל אימא, את בטח מנסה להנחיל לה את הערכים שלך. כולנו מנסים להנחיל לילדים שלנו את הערכים שלנו. איך זה עובד, למשל, בעניין בית המקדש שלישי? איך עושה חמור לבן? איך עושה פרה אדומה? היא גדלה אצל סבתא, נראה לי שאין חשש שהדברים האלה יקרו. מה, סבתא שמאלנית, לא יהודית? לא, לא, היא... אמא שלי, אישה... אבל היא כאילו מתונה יותר? באמת מדהימה. לא, אני חושבת שהיא חיה חיים מאוד מאוד שפויים ברחובות, לא בהתנחלות. אבל באמת, את אישה משכילה ואינטליגנטית. יש שני תארים אקדמיים מבר אילן, והתחלת דוקטורט באוניברסיטת תל אביב, נכון? איך יכול להיות שאת מאמינה בישות דמיונית שלא באמת קיימת ונותנת לך הוראות? הרי אין באמת שר חוץ לישראל. גם לי יש כזה דומה. יש לי כזה סקופ. יש לי סקופ, יש לי סקופ. יש שר חוץ מדינת ישראל, יש לו אנגלית משובחת, עם ותק דיפלומטי אדיר, קוראים לו בנימין נתניהו, ואני אגיד לך את היתרון הבולט שלו. בשונה מהרבה מאוד שרי חוץ קודמים, הוא מתואם ב-100% עם ראש הממשלה. ועם שר התקשורת ועם שר הכלכלה. ובשעות אחרי הוא גם עורך של העיתון המרכזי והגדול והנפוץ במדינה. תגידי, אגב, איך את פה? הוא הרי אסר עלייך להתראיין. את יודעת שזה תקדים? מה פתאום? רק בנושא הר הבית. לא, כי זה תקדים שסגנית שר תשב בערוץ 10, ודווקא היא זאת שתפחד שביבי יוריד לה את השלטר. זה פעם ראשונה. אני רוצה להגיד שלשכת שר החוץ מאוישת לעתים קרובות, ראש הממשלה פוקדת משרד החוץ לפחות נראה לי פעם בשבועיים, מגיע, עושה תדרוכים, פועל במרץ. לא, הוא פועל שם במרץ, אז אני רק אומרת שבאמת התחושה היא שמדינת ישראל ומשרד החוץ שלה בידיים טובות. אנחנו מרגישים מוגנים. לא הייתי דואגת, הייתי אומרת ששר החוץ הקודם השאיר לנו הרבה עבודה בלשקם הרבה מהיחסים ש... נחרבו. את עם כל ההצהרות המסוכנות שלך, את הפכת לסגנית שר החוץ, ורון דרמר, שהאמריקאים באמת שונאים, הוא שגריר ישראל בארצות הברית, ודני דנון הבלתי צפוי, הוא שגריר באום. חשבו ששר החוץ ליברמן נעלם, מסתבר שהוא התפצל. דני דנון, השאלה זאת הברקה, מי שיכול להוביל את מרכז הליכוד, הוא יכול לעשות הכל. אין שום מערכה שהיא... את שוב פעם עושה את הטריק שאת אומרת משהו שאנחנו חושבים שהוא נכון, אבל בעצם את לא מתכוונת? אמרת ש... קראתי שאמרת שהדיפלומטים הישראלים, הם צריכים להיות צודקים ולא רק חכמים. בעצם את מחפשת כאילו דיפלומטים טיפשים. מה, אני אומר, מה הבעיה? תפתחו מכרז, בסדר? למשרד החוץ היוקרתי דרושים דיפלומטים צודקים. ניסיון נדרש, פוסטים זוהמים בפייסבוק, התלהמות ברמת שפת אם. עדיפות תינתן לבעלי תמונת פרופיל עם דגל ישראל ואגרופן דוקרני. שגיאות כתיב והתנגדות נחרצת לסימני פיסוק, חובה. חובה. רק התחלנו את הרפורמה בקורס צוערים, אני חושבת שהרעיונות שלך ייכנסו לקורס הצוערים הבא. אני בטוח שהם ייכנסו גם בלי קשר. ניסחת את זה כל כך יפה. אם אני מבינה נכון את התוכנית המדינית שלך, היא בעצם לספח את כל השטחים ולאזרח באופן מדורג, ככה קראתי את הפלסטינים, באופן מדורג, שאני תוהה איך מאזרחים באופן מדורג, נגיד... יש לי הסבר. בהתחלה נותנים להם רק את העטיפה הזאת, הפלסטיק הכחולה. אני אומרת 300, 400, 500, 600 שנה, את המספר תעודת אותו, ספרה, ספרה. אז אני אסביר, זה לא בדיוק מדורג, זה דיור מדורג. אנחנו עובדים על תוכנית מדינית חדשה, זה הולך ככה, אנחנו בקומה הראשונה, ולמען דו-קיום וזוגיות טובה, הם בקומה השנייה. נכון ליאור, זה עובד? מה אתה אומר? יכול להיות פתרון לא רע? פשוט כל הזמן עובדו על הרוחב. אני הולכת עכשיו על הגובה, מדורג. לא, אני שואלת באמת. אנחנו עם הרבה מאוד סבלנות, ההיסטוריה מגלה שיש הרבה מאוד הזדמנויות שנוצרות ככל שממתינים בסבלנות ולא מוותרים על שטח. אנחנו נחזיק בשטח הקיים לעת עתה, ועם הזמן אנחנו מקווים שיהיו הזדמנויות טובות יותר. אם שכחו שיש ערבים בחיפה, באקו, בלוד, ברמלה, וגם אלה עם זכות השיבה, הם רוצים לחזור לשם. אז התוכנית שלי תמנע את זה. איך היא תמנע את זה? נוריד את זכות השיבה. מתחת לשולחן. אבל תספחי 2.5 מיליון פלסטינים שחיים ביהודה ושומרון? אנחנו לא מספחים 2.5 מיליון פלסטינים. אנחנו מספחים את השטח, אם הם באים איתו, זה בעיה שלהם.
גברתי, לסיום יש משהו שאת רוצה לנצל את הבמה שלנו כדי להגיד? כן, המסר שלי לכל אותם ישראלים, בני הדור שלי, שהם שוכרים דירה, חושבים אולי שיכול להיות יותר טוב בעולם. אני מסתובבת הרבה בעולם, 40% אבטלה בספרד, באיטליה, טרור גואה בכל מקום. בואו נסתפק בבית שלנו, יש לנו מדינה מקסימה, מדינה נהדרת. זאת לא התוכנית, אני יודעת, ארץ נהדרת, אבל בכל זאת. ובואו נשמור עליה, יש לנו מדינה מקסימה, ומשרד החוץ יעשה הכל כדי שהקשרים הדיפלומטיים שלנו יהיו כמה שיותר טובים. גברתי, תודה רבה רבה לך שבאת. באמת תודה רבה, זה כיף לדבר. את יודעת, זה ימינה ואחר כך שמאלה, אבל האמת שאת יכולה גם ללכת הפוך והעולם כבר יסובב את עצמו לפי מה שמתאים לך. אנחנו, היה עוד נצא עכשיו להפסקה, כי זה עוד נצא עכשיו להפסקה.